ספירת התפארת בעומר. מה מתגלה בך השבוע בעזרת השם? התפארת נמצאת בקו האמצע, כוללת בתוכה ימין ושמאל. ימין זה חסד ואהבה, שמאל זה גבורה ושמירה. כמו שכתוב בשיר השירים, שמאלו תחת לראשי וימינו תחבקני. תפארת זה החיבוק, זה היכולת לעשות רחם לזולת, הצריך הכלה. שני הקרובים בקודש הקודשים מסמלים את הזוגיות, זכר ונקבה. פניהם היו כפני תינוק ותינוקת. זה מספר לנו שאנו נושאות, לוקחות לתוך הזוגיות עמוק בתוכנו, תינוק ותינוקת. אלו מבקשים את גאולתם, מבקשים להרגיש שוב את השלמות שהייתה תחת כיסא הכבוד, את הרחם האלוקית, אותו אור וביטחון שהיה לנשמה למעלה. ועכשיו התינוק והתינוקת שבתוכנו מבקשים להרגיש שוב את הרחמים האלה. ואת, כבת זוג, זה נכון גם לבן הזוג, אבל עכשיו זה דיבור לנשים. עומדת לעתים מול בעלך ומרגישה שיוצאים ממנו חלקים ילדיים, כעסים, ביקורת, צורך לברוח, פגיעות שלו במקומה, קיצוניות. אלו חלקים שלא קיבלו את הרוויה שלהם מאז שהנשמה ירדה לעולם. השבוע הזה הוא שבוע נפלא, בו תוכלי להקשיב לבעלך הקשבה עמוקה, לתת רחם למה שהוא, למעלתו הפנימית. רחם זה מקום מלא רחמים ואהבה. תוכלי לעשות זאת בחיבור התפארת שבך בקו האמצע, לרחמים האלוקיים שבכתר, וזה מרפא פצעי ילדות. תפארת אותיות ריש פי א', רפא. תפארת זה רחמים, זה החיבוק והרחם למי שעומד מולנו, וזה כל האמת. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.